שאמרנו שעה בגשם, אבל שעה אנחנו כבר פה. לאט לאט, תראו איך זה בערי לי. תראה, בא לאט ופתאום זה יבוא במסות. עכשיו זה מתקרב, תזוזי קצת הצידה. שיטפון על חי חי חי. תראה, בהתחלה זה לאט, אחרי זה, תראו, זה זרום כמו שראינו שם. אבל זה זורם מספיק מהר. נחל משמר. כן, זה זורם מספיק. הנה, עוד אחורה, עוד אחורה. יאללה, זה גדול. בואו לכאן, התחיל עוד אחד. מה? כן, זה בא מפה, תסתכלי. וואו. יאללה, זה גדול. הופה, תכף זה יהיה ברוחב. זה מגניב. לכו עוד אחורה. תראו בכמה עבר? דקה? דקה וחצי, תראי איזה רוחב זה נהיה. כן, ממש מהיר. זהו, נסגור את האייפון.